היי צופים יקרים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום מי האקסית המפורסמת של ליאור מהאח הגדול, אתם תהיו בשוק, וגם הלכנו להשקה של הסדרה החדשה שלי ונעמה וגילינו מה באמת הסלאפס חושבים עליהן. פתיח ומתחילים. שלום חברים, כיף שהצטרפתם אליי ואל נועה לכהן ביום הקפוא הזה, מה קורה נועה? וכמה שקר בחוץ, עוד מדליקים פה מזגן באולפן, זה פשוט לא יאומן. לא הבנתי, למלכת הקרח קר, מפתיע. תתפלא דודי. טוב, אתם יכולים לראות מה גדלתי ומצאתי? בטח, אבל לפני זה אנחנו מחלקים לצופים שלנו חופשה זוגית וחלומית במלון ובוטיק אלטה גלילאה שבגליל, וכל מה שאתם צריכים לעשות הוא להירשם לערוץ ולכתוב לנו בתגובות למה דווקא לכם מגיע לזכות. מלכות עם פזם גם יכולות להשתתף? כן, אבל לא לזכות. אז ככה. טוב, היום בפינתי גללתי ומצאתי. גוללת ומוצאת מושלם, נועה. מצאתי את כל הדברים שלא ידעתם על משתתפי העונה החדשה של האח הגדול. אוי, מדהים, אני חולה על השלב הזה בעונה שכאילו כל הג'וס על הדיירים מתחיל לצוץ. אז נתחיל עם הבחור הכי מסקרן בבית, זה ששמו הולך לפניו ועמודי המעריצים שלו נפתחים כמו פטריות אחרי הגשם. ליאור היה לומן הרומנטיקן. ברור, שליאור דואק. אז אתה ידעת שלליאור, לפני תקווה ולפני ירדן ולפני אורן חזן, הייתה אקסית שכולנו מכירים. מה? איזה אקסית? מי זו? קים וייס מהמרוץ למיליון, אתה זוכר? די, נו, קים ושון? כן, אלה הם. כן, בדיוק, היא הייתה גם באיט גרלס בעונה 3. בקיצור, מסתבר ששני המתוקים האלה היו בני זוג למשך יותר משנתיים, אי שם לפני 8 או 9 שנים, מפתיע, לא? דווקא אני מבין את ההתאמה, אבל מה עוד גרלת ומצא? אז ככה, חגית היימן, הדיירת הראשונה שנכנסה לבית. מתנשפת. בדיוק זאת. אז אם היא מוכרת לכם ולא הבנתם מאיפה, אז א', זה אומר שאתם זקנים, וב', זה אומר שאתם צודקים, כי לפני שחגית לחוצת החתונה התקבלה לבית האח הגדול, היא ניסתה את מזלה בשתי תוכניות ריאליטי של שידוכים. גם בדייט בחשיכה וגם בסינגל. אני בהלם. כן, הנה תראה קטע. אני הכי אוהבת טיפוסים אקסטרים. טיפוסים שיש להם את האדרנלין, את האש, שלא מפחדים מכלום. אני צריכה גבר בלגניסט, אבל מאוזן. אני מאוד רוצה להתחתן, רוצה להגיע לחופה. די, בת כמה היא פה? כאן היא בת 28 ומספרת שהיא שחקנית ושהיא מחפשת את האחד ולא אוכלת שום דבר חוץ מנקניקיות. קיצור, לא הרבה השתנה. בול. טוב, נקווה שבאח לפחות היא תמצא את השידוך המיוחד. אמן ואמן. טוב, שים לב לסקופ הבא שגללתי ומצאתי. אולי כבר שמעת שמישל משייב, הדוגמנית של הבית, היא אקסית של דייר לשעבר בבית האח הגדול? כן, זה כבר ברור. של תומר רוטשילד, שהוא בעצמו הודח אחרי תקרית התפוח האלימה עם אליזרקה. נכון. אגב, תומר רוטשילד זה לא השם האמיתי שלו, השם הרשמי הוא תומר בן יעקב. אלה, באמת? דוד התעורר, אתה ישן על האף. בקיצור, השניים הם אקסים ומנסים להסתיר את זה. שים לב לעובדה הבאה, הם מחקו את כל התמונות המשותפות מהאינסטוש, אבל... אימאלה? אני לא התייאשתי, לא דוד. אני מצאתי תמונות בלעדיות של הצמד הפוטוגני הזה, תתפנק. נועה, להתחת הגוללות, עבודה יפה, אהבתי. תודה, איזה רומנטי, מה? כן, מידע אפילו, הייתי אומר. טוב, דוד, אני הולכת להטיל פה פצצה, אתה מוכן? אמא, לדברי. אני הבאתי הפעם גלילה ומציעה, לא רק מהאינסטוש, לא, גם מהיוטיוב. די, פעם ראשונה שאנחנו גוללים ומוצאים שם, נועה. נכון, אז אני גללתי ומצאתי מה משותף לכל הסרטונים שהעלו לאחרונה היוטיוברים הכי חזקים בישראל. נו, מה משותף? חוץ מזה שהם כולם נוסטלגיים ומרגשים בטירוף, כולם צולמו בעקבות אתגר של יוטיוב פרימיום, השירות החדש של יוטיוב, ככה שבערך כל מי שאתם עוקבים אחריו קיבל על עצמו לבחור את הרגע הכי מרגש ביוטיוב ולהעלות סרטון בנושא. כמו מי? כמו אין דה גיים, מנואל לוי, קמי ודניאלה, מרים גדיאל ועוד ועוד ועוד. טוב, אז תני לנו לראות רגע מה הם העלו בעצמם. אז דניאלה קריסקיה, בת הזוג של קווין רובין, לקחה על עצמה את אתגר דרום מיי לייף. כלומר, לצייר את סיפור החיים שלך. נכון, וכך היא חשפה את הסיפור המשפחתי שלה, את העלייה ארצה מרומניה. מרגש. את האהבה הראשונה שלה בגיל 14, וכן, גם איזה שירה כל כך יודעת לצייר. וואו, האמת זה ניכר. גם אין דה גיים הצטרף לטרנד, והותגר לחזור לשחק במשחק שהפך אותו לגיימר שהוא רואל קלאש, ועל הדרך הוא הזכיר לנו איך הוא נראה פעם, שים לב. יואו, בייבי יוטיובר. בול. גם קווין רובין עלה עם אתגר שהוא תמיד רצה לעשות וכמעט עלה לו בקביעה. מה זה הדבר הזה, נועה? זה ניסוי כימי שנגרם משחת שיניים של פילים. די, נו. בדרך כלל יוטיוברים מבצעים אותו במבחנה, אבל קווין כמו קווין החליט לקחת את זה לקצה ועשה את זה עם פח ענק. למה? בשביל מה? כאילו... דודי, בשביל הפאן! אבל זה כן מסוכן, ואל תנסו את זה בבית. טוב, נועה, האמת שגם לי יש פצצה לזרוק עכשיו. אוקיי. ורציתי להגיד לך ולעדכן אותך שאת לא הגוללת והמוצאת היחידה פה. וגם אני גללתי ומצאתי. רוצה לדעת מה? מה גללתם ומצאתם? שאת והאקס שלך, אורמי ניאלי, לקחתם את האקסיות שלכם צד אחד קדימה והורדתם עוקב אחד לשנייה באינסטגרם. דוד, מה זה אובג'קשן? אתה לא גולל ומוצא עליי? ממש לא. לא הבנתי, נועלה, את מסתירה מאיתנו משהו? אתה לא תדע לבד. טוב, אנחנו עוד נראה את זה. ובינתיים בואו נעבור לאייטם הבא שלנו, הדוקו ריאליטי החדש וההיסטרי, לי ונעמה מטרש לקלאס. עם לי גרינר ונעמה קסרי כמובן. בדיוק, עלה השבוע באות, ואנחנו היינו בהשקה נוצצת של הסדרה עם כל הסלבס שהגיעו לפרגן לבסטיז של... לא נפרדות לרגע, בואו נראה. היי
חברים, אני כאן בהשקת הסדרה החדשה שלי ונעמה שעלתה בהוט בידור, ואחרי שצפיתי בכמה פרקים הרשו לי לגלות לכם שהתוכנית, בדיוק כמו בחיים, מייצגת את לי בתור הטרש, את נעמה בתור הקלאס, ואני באתי לכאן כדי לעשות את חידון הטרש או קלאס שלי לכל הסלבס וגם ללי ונעמה. אז יאללה, בואו איתי. הישרדות ביחד, והיה הריון ביחד, ועכשיו סדרה ביחד, כאילו מה השלב הבא? מה הצעד הבא? הרחבתי את הקליניקה שלי ואני עייפה. הרחבתי את המכוחים שלי. אני צריכות מישהי. כלילה. תשקלו את זה, אני יכולה להיות אחלה של צל השלישי. אנחנו לא שוללות וגם לא פסמות. שוקלס! סלב שאומר שהוא בא רק להשקות שמשלמים לו. זה טרש? זה קלאס? או שהוא פשוט שקרן? שקרן. קלאס? קלאס. סליחה? שלמים לי וככה זה ממשיך. אז מי לעצמך פפרצי, טרש או קלאס? טרש. עלוב. אבסולוטלי. טרש. היום, בעידן של היום, זה אין ברירה. בהתחלה שלנו במיוחד לא היינו צריכות להזמין את הפפרצי, כי לא היה גם אינסטגרם. הצלמים באמת היו מחכים מתחת לבית. אני רק אספר לכם שלי הזמינה לעצמה פפרצי כשיצאה מחקירה במשטרת ישראל. נכון, ראיתי את זה בפרק. אני לא מאמין שיש פה פפרצי. מאמי, זה דבר מאוד מתוקשר. מה, אני לא אזמין פפרצי? מתאים לה. גבר שרץ בחוץ עם חוטיני. טרש או קלאס? טרש ברמות. טרש, בפרק. איפה זה קיים? זה לא קלאס. ואם הוא ג'ובאני רוסו? גם טרש. הוא לא עשה את זה קודם כל. נכון, הוא לא עשה את זה. הוא אמר שאם הוא יזכה באליפות הוא יעשה את זה, אבל בסוף המאמן לא הסכים. אני חושבת שגבר שרץ בחוטיני הוא גבר. המאמן נלחם בו ולא הכניס אותו למגרש. חבל שהוא נלחם בו. אתה מבין? לשקר שלא עשיתי טיפולים פלסטיים. טרש או קלאס? אנחנו רואים את זה, למה לשקר? לא על כולם. לא על כולם. שלי לא. אני הייתי אצל נעמה כמה פעמים, את רואה עליי? את לא היית. טרש, כי למה לשקר? בעיניי זה קלאס לעשות טיפולים קוסמטיים, שתדעו את זה, זה אחלה וזה מגניב, וכל דבר שגורם למישהו להרגיש יותר טוב, זה אין. למה לא? אז למה לא בעצם? אבל לא צריך לשקר, תגיד את האמת. את שואלת את השאלה הזאת, שנראה לך שאני עשית טיפול פלסטי בחיי? האמת שכן, זה נראה שעשית. מה? שקעים בעיניים, לא. הרמת לחיים, לא. אפפיים. זה הכל טבעי, אפילו הגבות. להגיד עם הרעיינת שהיא זקוקה לטיפול קוסמטי, טרש או קלאס? טרש. נעמה קסרי אמר לקורין גידון, מאמי, את צריכה קצת בוטוקס במצח. תהיה נקית. קולה עליה. נגיד בצרפתית, גללתי ומצאתי. זה שרתחית חטרובה. גבר. הולך ברחוב וצועק לאישה. וואו, איזה שווה. לא, חיים שלי, זה הכי שנות ה-90. הכי טרש, נכון? פח. טוב מאוד, ג'וזי. טוב מאוד, המניה בעלייה, אהבתי. That's nice. לא, that's trash. טרש. לי בעבר כבר התראיינה ואמרה שלדעתה זה ממש מחמיק. בגלל זה... טרש! שלא תקבלו פה רושם לא נכון, אנחנו ממש לא מעודדים את התופעה. בקשן אחת זה לב, טרש או קלאס? הכי, הכי, הכי טרש בעולם. טרש. למה טרש? למה? אני כנסת איי, אני ירדן ויזל, אני יכולה הנחה? להגיע להשקה. באיחור של שעתיים, בנות, אתן הגעתן אחרי 1:50 שהזמינו אתכן. אתן חושבות שהאיחור שלכן הוא טרש או שהוא קלאס? קלאס! משיק, מה קלאס בעיניך? תגיד ירדן ויזל. האמת לא עולה לי כלום. מסקנות שלי מהערב הזה שטרש זה גם סוג של קלאס, ואני רואה שממש עכשיו מתחילים את ההקרנה של הפרקים, אז אני הולכת לצפות, מחזירה את השידור אליכם באולפן. תודה רבה לירדן שלנו ולכל הסלבס ששמו וישתפו. ואם אתם גם רוצים לראות את אלי ונעמה... שזה חובה דרך אגב, זה פיפי. לגמרי פיפי, אז הסדרה זמינה עכשיו רק ללקוחות עוד ועוד בידור, עוד VOD ועוד פליי. דוד, אם אנחנו כבר בענייני סדרות, לא שמת לב שעוד סדרה מסקרנת עלתה השבוע רק לראות? איזה סדרה? על מה את מדברת? נו עליה. או, טוב ששאלת. אז השבוע עלתה בעוד הדרמה היומית החדשה, קיבוצניקים כמו עירוניים, רק הפוך, וכיכובם של רואי ניק, שהוא גם בן דוד של יהודה לוי, דינה סנדרסון, שהיא הבת של דני סנדרסון, לי קורנובסקי, האקסית של... או, זה אבי, כן, אני יודע. כן, וגם מיאנה איון ודניאל סבג מזגור אימפריה, ועוד איזה 200 שחקנים ושחקניות, כי באמת מדובר באחד הקאסטים הכי מרשימים שראיתי. תראה בעצמך. זה מלא! חשבתי שהשתנית בחול, אבל כנראה שחרה נשאר חרה. קשוח. אז הסדרה מספרת על חבורה מופרעת של קיבוצניקים שגדלו יחד מגיל אפס בקיבוץ מעיין חיים. מה? יש כזה קיבוץ בכלל, נועה? לא, זה מומצא, אבל דוד, זה עכשיו לא חשוב. אוקיי. סליחה ששאלתי. אחרי הצבא כל החברים התפזרו all over, מפה לשם חוזרים להיות בקשר ולגור יחד, רק שהפעם הם כבר לא טינג'רים שגרים באיזה חור. מה הם? הם חבורת כמו טינג'רים, בני 30, שגרים ביחד באיזה חור, אבל הפעם בתל אביב, אתה עוקב? בטח, ברור. יפה. אז
בקיצור, הם הולכים מכות, הם משלימים, הם חדשים רומנים ישנים, ובעיקר מוכיחים שהם לא ממש התבגרו, אבל אני לא רוצה לעשות לך יותר מדי ספוילרים, אני רק אגיד שבאירוע ההשקה של הסדרה היה אפשר לראות שכל השחקנים באמת התגמשו יחד כמו משפחה, כאילו באמת גדלו באותו קיבוץ, ואני יכולה להגיד לך את זה, כי אני, וואלה, ניסיתי להצטרף לתמונות הקבוצתיות של הקאסט, אבל לא ממש נתנו. ניסית מנוע? לא משנה, סיפור ארוך. בקיצור, זו דרמה יומית ממש כיפית, גם אם אתה לא קיבוצניק, אני ממליצה לך לראות אותה לבד, או עם החבר'ה, או לא משנה, העיקר שתראה וכבר יהיה לי על מה לדבר איתך. וחשוב, אני כבר סימנתי לך את החתיך של הסדרה, אח של רואיני, קידו טאקו, אין בד. וואה, נועלה. מה, חפרתי? יכולת פשוט להגיד לי לראות את הפרק שעלה. כן, נכון, שזמין, דרך אגב, רק בעוד פליי, עוד שלוש, בעוד ביודי. רציתי לתת לך פשוט התמונה המלאה. נועלה, את פשוט מקסימה. טוב, אז לכו לראות את הקיבוצניקים, ובינתיים אני אגלה לכם שנועה כהן המאממת שלצידי, ירדן ויזל, רומי קיורן, זיו, יגאל, זהבי ואנוכי, יוצאים לחופשה קצרצרה. איזה כיף חופש. שאחריה נחזור עם תוכנית מושלמת ועמוסה בגלילות, מציאות וסלמס. אני מקווה שעד אז יטפלו פה במזגן. מהפה שלך לטכנאי, ובינתיים אל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון ולהשתתף בתחרות החדשה. אנחנו נתגעגע, נועה, תגידי ביי. ביי.